עיריית פרי הגליל הודיעה הבוקר כי לא תשוב בה מהחלטתה לפטר 30 מעובדי המפעל. בתגובה השביתו העובדים את המפעל עד להודעה חדשה. אנחנו מצרפים לאולפן את מישל מלכה, סגן יושב ראש ועד העובדים במפעל. ערב טוב לך. ערב טוב. אז היום הפעלתם את נשק יום הדין. אין לנו ברירה. אנחנו הגענו למצב שזהו, די, קצה נפשנו זה התעללות נפשית, מה שקורה. אתם משביתים את המפעל כי זה בעצם הכלי שיש בידיכם. זה, נכון. למרות שאתם לא באים בטענות בהכרח לבעלי המפעל. אנחנו באים, גם אליו באים בטענות, אבל כשאת מסתכלת על כל התמונה כוללת, אני יותר מבקש מהמדיניות, שזה ראש הממשלה, שהוא לקח על עצמו בצורה מסוימת, לעזור לנו, לפתור לנו את הבעיה, והדברים לא מתקדמים, לא זזים. ואפשר גם להבין עכשיו גם את בעל המפעל וגם את העובדים. העובדים כרגע היום הם בני ערובה. כן. זה דבר שאי אפשר לחיות עם זה. זה דבר לא נתפס. את פשוט צריך לחיות במפעל בשביל להבין על מה אני מדבר. אנשים פשוט באים לעבודה ומסתכלים אחורה, מתי יגיע היום שלהם. וזה דבר שלא ניתן לתאר אותו. ולקחנו החלטה היום עם ההסתדרות, עם המדעובדים, אחרי ישיבה מאוד קשה עם הבעלים, והגענו להחלטה שאנחנו משביטים עד שהדברים יגיעו לסיומם. אי אפשר פשוט למרוח את זה יותר. אז ההחלטה הזו בעצם נכנסת לתוקפה, ככה לי מחר בבוקר. ההודעה נמסרה היום. על פי חוק, אנחנו אמורים ב-6 בבוקר להתחיל את השביטה, ואני מקווה שזה לא ייגרר ולא יימשך, ושאנשים שצריכים לתת את הפתרונות יתעשתו, ויתנו לנו את הפתרונות, כי זה דבר שהובטח לבעלים, הבעלים השקיעו הרבה כסף, המדינה התחייבה לתת להם את הכסף שלהם, שמגיעים להם, והם לא נותנים את הכסף. יש מתווה, יש הכל, פשוט נערי האוצר, כמו שאנחנו יודעים, כן. בכל דבר במדינה עוצרים, ואנחנו באמצע עכשיו בני ערובה. אתם לא חוששים שהשבתה של המפעל תפגע בעובדים שעדיין מועסקים? אנחנו חוששים מהכל. אנחנו חוששים גם שבסוף כולם לא יהיו. כי המדיניות היום שקיימת על ידי הבעלים, או לא יודע איך תקראי לזה, אנחנו פשוט רואים שכל אחד צריך להגיע התור שלו. וזה דבר שאי אפשר להשלים עם זה. אם המדינה תיקח את היוזמה לידיים, אם מה שהבטיחו במתווה שקיים, הם יאלצו את בעל המפעל, את בעל הבתים, איקס שנים, לא נוגעים בעובדים, שקט תעשייתי. אתה מאמין שמהלך כזה, עוד תזכו לראות מהלך כזה? אני אופטימי, אני תמיד מאמין, כי אין לנו ברירה אחרת. אנחנו נמצאים במקום שאין לך, אין לך דרך חלופית. אין לך מה לחשוב. לא, אבל אני שואלת, האם אתם, למול בעלי המפעל, אתה יודע, שכבר אומר, אני הולך להפעיל את הקווים שלי במקום אחר, סבורים שעוד אפשר לקחת את הגלגל לאחור? ודאי. או מול ראש הממשלה, שמגיע לחצור בעיקר כדי לקבל שבחים ותעודות הוקרה? צר לי, אני קורא לו מעל במה זו, ביבי, תתעשת, תסתכל לנו כבני אדם, אתה היית במקום, אתה ראית את המקום, אתה מכיר את הנפשות הפועלות שם. אנשים רוצים לחיות משכר מינימום, לא מבקשים שום דבר אחר. אנשים פשוט רוצים לשלם את המשכנתא שלהם ולקנות את מה שהם יכולים לקנות בשביל להתקיים. כן. עד מתי תשבטו, מישל? אני כולי תקווה שזה ייגמר כמה שיותר מהר. זה לא תלוי בי, שביתה מתחילים, אבל אף פעם לא יודעים מתי זה נגמר. זה יכול להיות יום, יומיים, שבוע. חיפה כימיקלים חצי שנה שבתו. כן. אין לזה הגדרה. זה הכל, זה דינמי, זה הכל מתפתח. אנחנו כמובן נוסיף לעקוב. מישל מלכה, סגן יושב ראש ועד העובדים במפעל. תודה רבה שבאת אלינו. תודה רבה.